כשהתחלנו לעשות את הסרט, נועם נכדה של שושנה חשב שהוא מכיר את כל הסיפור חייה של סבתו. לבסוף, נועם ואנחנו גילינו דברים שהפתיעו גם אותנו. אז אמא שלי היא הייתה ניצולת שואה. היא נולדה בעיירה בשם בוצ'אץ' במערב אוקראינה, שהייתה בת 9 בערך, פרצה מלחמת העולם השנייה, וכשהיא הייתה אז בת 11, הרוסים הגרמנים פלשו לרוסיה, ואז בוצ'אץ' נכבשה על ידי הגרמנים. את ההורים שלה לקחו למחנה ריכוז, לבלז'ץ, והם מתו שם. היא בעצם לא, אף פעם לא ראתה אותם, היא לא, אפילו לא נפרדה מהם. והיא ואחותה ברחו ליערות, והם התחבאו ביער, התחבאו באיזה חווה של איזה חוואי אוקראיני. בסוף המלחמה, כשהצבא הגרמני התחיל לסגת, באו כמה חבר'ה צעירים אוקראינים מהכפר כדי להרוג את היהודים שנשארו בחיים, וירו בכולם. שושנה בעצם ניצלה מחתיכת בוט שנתקעה לה בתוך הפצע שהכדור יצר, וכך עצר את הדימום. לאחר שהחלימה, מצאה את אחיה ובעזרתו עלו לארץ. ואחר כך היא פגשה את, את אברהם, את סבא שלך. באמת זאת הייתה נקודת אור אדירה לדוד שושנה. דבר הוביל לדבר, ובסוף כן. התחתנו. אבי נפטר כשאנחנו היינו מאוד צעירים, אחותי ואני. אני הייתי בן 9.5 ואחותי הייתה בת 6.5. היה לו סרטן בראש. ושוב, איך היא אמרה לי? כל החיים הארוכים שלי בסך הכל הייתי 12 שנה מאושרת. בן אדם שמזיל דמעות מהעיניים, זה אומר שקשה לו? את זה ראיתי. אבל היא תמיד ידעה למצוא את, את הנקודות אושר שבחיים. אז אם לא הייתי מגיע הביתה בזמן, אז היא הייתה נורא לחוצה איפה אני או איפה אחותי ומה קורה איתנו. אבל היא החליטה את כל החיים שלה להקדיש לילדים שלה, היא אף פעם לא התחתנה עוד פעם. כשסיפרתי לאמא שלי שאני הולך להתחתן, אתה לא מתאר עצמך כמה היא שמחה, כי היא כבר התייאשה ממני. וכשסיפרתי לה שאליזה בהיריון ושהולך להיות לנו ילד, וואו וואו וואו. לפני כ-12 שנים חזרה שושנה לעיירת הולדתה על מנת להתחקות אחרי שורשי המשפחה. ואחרי שהיא חזרה, היא אמרה לי שהיא הייתה רוצה לנסוע עוד פעם איתי. אבל אז היא חלתה. וכשהיא חלתה כבר לא יכולנו לנסוע. זאת הייתה תקופה מאוד קשה, מאוד לא פשוטה. וזה גם התקופה האחרונה. נאבקה עד היום האחרון. זה לא היה משהו שבא בהפתעה. יש כאלה שאומרים שהחיים היו קשים והסרטן אכל מבפנים. או יום לפני שנפטרה נסענו להיפרד ממנה. אני זוכרת רק נועה אחת שדוד אמר לה, שלום, שלום שושה. היה לנו חיים מתאים. עד שזה לא קורה באמת, אתה נאחז בכל מיני תקוות. וכשזה קורה, הפרידה היא מאוד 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 קשה. אתה יודע שזהו. אין לאן ללכת בחזרה. אוי, כמה שאני מתגעגעת אליה. כמה שאני מתגעגעת אליה.